חנוכה, חג האור. כתבה ריקי זקן. אור גדול בתוך ביתי, חג החנוכה הגיע לבקר אותי. סביבון צועל על רצפה ומתגלגל. מסתובב, נרדם וקם, משמח את כולם. הריח טוב הוא בביתי, חג החנוכה הגיע לבקר אותי. עם לביבה חמה מתפוח אדמה. תסופגניה מתוקה לכבוד חג החנוכה. בביתי היום אור רב, כיסאי מלאים במטבעות זהב. החנוכיה זורחת, נרותיי נעים בנחת, וברכה ליד מונחת. אז אגמור בשיר מזמור, חנוכה וחג האור. הסביבון, כתבה ריקי זקן. נס קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו סוב, חנוכה בא לו טוב. גדול קורא הסביבון בקול, שמונה ימים נופל וקם, כלל לא נרדם. היה קורא הסביבון בימים ההם, בזמן הזה שר, מסתובב עם חם עם קר. פה קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו,
בארצו, חנוכה שמח לו וטוב. נס גדול היה פה, קורא הסביבון, היום נדליק נר ראשון. חג החנוכה, כאן, כתבה ריקי זקן. חג החנוכה, הנה הוא כאן, השמש הסתלקה, והנה, הענן. והחנוכיה מונחת, מחכה לכל אורח ואורחת. שמונה ימים מכל חלון זורחת, שמונה ימים אורה שולחת. חג החנוכה, הנה הוא כאן, שמונה ימים של אור איתן. לכל יום נר משלו נוסיף, כל יום אור גדול מוסיף. כל יום גדל האור ומשמח, כל אורחת ואורח. חג החנוכה הוא כאן, לזכר כת שמן קטן, שהוציאה אור מאין, כי נגמר, ובכל זאת הספיק, להיום ולמחר. אז בימים בירושלים היה בית מקדש, ומנורת זהב העירה, כל יום מחדש. אך באו יוונים, קיבו את מנורת הזהב, קבעו חושך מעכשיו, והיוונים היו רבים, אז בימים, בירושלים. אז בימים, בירושלים, האור גרש את החושך, הביא עמו ניסים. ניצחון מעטים את הרבים, וכת שמן כת, אשר הספיק משמונה ימים. שמונה ימים של אור איתן, שמונה נרות, יתנו אורם. חג החנוכה, הנה הוא, כאן. כמה נרות יש בחנוכיה? כתבה ריקי זקן. כמה נרות יש בחנוכיה? ארבע ועוד ארבע ועוד שמש אחד לגובה. ארבע ועוד ארבע וקל, ועוד שמש אחד מעל. שמונה נרות יתנו אורם, ושמש אחד מורם. שמונה נרות רוקדים, את חג האור מדליקים שמונה ימים. שמונה נרות יש בחנוכיה, ארבע ועוד ארבע, ועוד שמש אחד לגובה. Thank you.
סופגניה מתוקה לחנוכה. כתבה ריקי זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך. שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו, הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו. שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם. עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה מריחה ומתוקה לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח. סופגניות נתגן ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים בחנוכיה, נרות עומדים להדליק, כולנו מוכנים. ריקוד הסביבון, כתבה ריקי זקן. נר אחד קפץ בראש, רצה להיות ראשון, להאיר את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. נרותיי כולם אורים, שמונה נרות, שמונה ימים, את ריקוד הסביבון מאירים. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כולנו כאן רוקדים גם כן, גם ילד, גם זקן. כולנו מאירים שמחים, לא רוצים לישון, רוקדים את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כל יום גדל אורי וזורח, כל יום שירי לחנוכה יותר שמח. חנוכה בא, כתבה ריקי זקן. חג שמח, חנוכה בא להיות אורח. והוא מביא חנוכיה ונרות צבעוניים. חנוכה בא להתארח שמונה ימים. חנוכה בא להיות אורח, ויש לו ריח של סופגניה עם ריבה אדומה ולביבה מתפוח אדמה. יש לחנוכה ריח של אבקת סוכר, חנוכה הגיע והוא שר. מסובב סביבון בחדר, נס גדול היה פה, לכולנו מספר. חג שמח, חנוכה בא להיות אורח.
ובכיסיו סביבונים ומטבעות זהב, לחלק בלב רחב. חנוכה בא לשמח, חנוכה בא להיות אורח. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד, אף אחד איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר, יחד נשיר, יחד נעיר. יחד, אנחנו אור גדול, יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד, החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד, זה לזו, נעיר. יד ביד, נתחבר. יד ביד, חברה וחבר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מן רגע כזה של בלבול וחיפוש. אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה. תמצא את אורי ואני אמצא את אורך, יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו. אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני. בואו נאיר את החושך אחד לשני. האור שלך, כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך
והוא האור, רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה, סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה, סביב ירח. האור הזה שלך. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה.